בחלוף חצי שנה להתאבדותו הטרגית של משה סילמן ובמחאה להפקרה המתמשכת מצד הרשויות, יצאו השבוע מחוסרות דיור, פעילים ותומכים להפגנת מחאה בדרישה מהמדינה להציג פתרון מיידי למשבר המתמשך של זכאי הדיור הציבורי. אני הצגתי את מר משה סילמן, זיכרונו לברכה, בפניות אינספור למשרד השיכון, פניות שלא תורכו אפילו לענות להם. ובעצב רב אני אומרת שגם היום יש לי לקוחות במצב מאוד מאוד דומה, שגם להם לא תורכים בכלל לענות להם, או שעונים להם בצורה ככה לקונית, לא זכאים. התייחסות מאוד לא אנושית, מאוד בירוקרטית ומאוד לא חכמה. ההפגנה היא חלק ממאבק עיקש שמנהל הפורום לדיור ציבורי במטרה להחזיר לחיים את חוק הדיור הציבורי ולהבטיח קורת גג לאלה שידם אינה משגת. הפורום לדיור ציבורי עד התקופה לפני הבחירות עסק בעצם בניסיון לעשות שני דברים במקביל. קודם כל, לחבר בין האנשים בשטח, שהם יבינו שביחד יש להם כוח והם לא לבד, והבעיה לא שלהם אישי, זה לא שהם נכשלו, אלא שהשיטה נכשלה. הדבר השני שעסקנו בו ונמשיך לעסוק בו, זה קידום חקיקה שיאפשר לאנשים לקבל דירות, שינוי קריטריונים לדיור הציבורי, בנייה של דיור ציבורי, תחסוקה של דיור ציבורי, כל הדברים שבעצם חסרים על מנת להבטיח שיהיה דירה למי שצריך. האם הבטחתו של ראש הממשלה שיעביר את תיק השיכון לידי הליכוד ביתנו יכולה לספק נקודת אור לזכאים לדיור ציבורי? את זה נדע בחודשים הקרובים.